גם בליגה הראשונה, הוא שיחק בבאר שבע, הוא היה שוער שני בפועל תל אביב, הוא שיחק תקופה ארוכה אפילו בהרכב הראשון, והוא למעשה יהיה לו היום את התעסוקה אולי הגדולה ביותר במשכילות, זה מצדיק. בדיוק. ואני חושב שאני לא מסתכל רק על הקבוצה הבוגרת, תסתכל מה שנעשה פה עם מחלקת הנוער, מביאים לי את האישיות בשם כזה גדול כמו אבי נימני, יש פה היום מאוד... יש לו שטח, אבל הביתה הזו נבלמת, זה עדיין לא נגמר. עכשיו שי רביבו בתוך הרחבה, משאיר את זה לאדלשטיין שמנסה להגביע, אבל הכדור הולך החוצה. רוי זריאן... אנחנו יודעים שבגביע המדינה הקבוצה המארחת בעצם משחקים עם הכדורים שהיא משחקת איתם בליגה, והכדורים בליגה א' שונים מהכדורים בליגה תעל. מדברים על זה שהם כדורים קצת יותר קלים, וצריך... ירושלים עם מצב מסוכן, חנן ממן עם הפנים לשער, משאיר את זה, מנסה להשאיר את זה לקריאף, אבל הוא נבלם אצל יצרים. גם פה אפשר היה לוותר ולמעשה, אתה רואה גם בקישור, הם משחקים ממש שני שחקנים אחוריים בקישור, אתה רואה את קריאה ואת המגינים של ביתה ושמעת פועל אשקלון, אז אמרנו נבנתה ברגע האחרון, אבל בכסף גדול ועם שמות ענקיים והכל מתחבר נהדר. הקבוצה הזו מוליכה את ליגה, כן, עשה את זה בעונה שעברה עם קריית גת, עכשיו בדרך לעשות את זה עם אשקלון. ניסה את מזלו בליגה הלאומית, בהפועל פתח תקווה כמה וכמה פעמים, בעונה שעברה גם היה בהפועל קטמון ירושלים כחצי עונה. זה הזמן של המגן להצטרף, אלירן דנים, גם הוא עם שנים רבות בביתר ירושלים ובליגת העל. הצגה של ביתר, אבל אשקלון נכנסו למשחק, והיום עכשיו נראים לא פחות טוב מביתר ירושלים. הנה אדלשטיין, נעצר אצל דסה. זאת עבירה. נכון, שהגיע אחרי פנדל שנוי במחלוקת, ששורק עליו אריך אקמון נמצאת כאן ביתרון, ועכשיו זה הזמן שלו עד אדלשטיין לפתוח מבערים. האם הוא יצליח להעביר מסירה טובה לעברו של ליאור אסולין? לא מדויק. קליימן יוצא היטב אלו. לא, שתודה. אתה יודע, ישבנו השבוע בערוץ הקיבוץ, שלומו. נפל עליך ביטוח? וובי סי-או-אי-אל, משווים וקונים ביטוח. כל כוס קפה, אליפות, קפה לבצע איכותי. אין מסירות, בחייך. ואני אגיד לך משהו... בקבוצה בליגת העל. ואני אגיד לך משהו, גם התגובה של קורצקי לבזבוזי הזמן הקטנים ולזריקות הכדורים עוד קודם, הנה... לא מתאימה. ג'נרל מנט... אתה במשחק היום, חייבים לבוא שחקנים מקו שני וקו שלישי, להצטרף וליצור לחץ. ופה ראינו לחץ של יותר שחקנים צהובים בתוך הרחבה. יפה מאוד. הנה ברוך דגו. את הכדור שמאלה לאוהד אדלשטיין. זה אולי ללכת על המהירות והטכניקה שלו שם על הקו, מצליח לייצר את ההגבעה, אבל היא לא מדויקת. פאול. שריקה, ועכשיו אדלשטיין עם הכדור, שלושה מול ארבעה בהתקפה הזו של אשקלון. אדלשטיין הולך על ניסיון מרחוק. אגו מנסה לשלוח את אדלשטיין לכדור קשה. אבל אדלשטיין מהיר יותר מדסה, הוא מגיע לכדור, אבל זה בורח אחלה. איי. הקה האחרונה של המחצית הראשונה. קלאודמיר פררה נבלם היטב אצל דגו. עכשיו אדלשטיין שולח את אסולין, אין נבדל. קליימן יוצא. קליימן משקרה גם במחצית הראשונה, אבל שאלה כמה זמן הם יכולים להתמיד עם הענת הכדור הזאת, אבל הענת הכדור נכונה מאוד לרגל לרגל. אבו חצרה, יש לברוך דגו עכשיו הרבה שטח, נצרף עכשיו את אוהד אדלשטיין, סף הרחבה, אדלשטיין צריך להעביר את הכדור הזה למרכז, זה הולך לאחור לדנין שמגביע. אבל בוא נגיד שאנחנו לא רואים את הפערים בין הליגות בליגה. לא. גם במחצית השנייה אתה לא רואה את הפערים בין השתיים. יש לו כבר חמישה שערים לזכות הקבוצה, שי רביבו עם שמונה שערי ליגה. ואוהד אדלשטיין עם חמישה. כן? עכשיו דגו, אבל הכדור בורח. גורמזנו, חלוץ תשע, מה שנקרא. ואולי ליאור אסולין ילך קצת לאחור. אני חושב שבאופן כללי, אם אתה משווה אותו לסוויסה, אני חושב שיש לו יותר כישרון, יש לו יותר נוכחות במגרש. אני חושב שלא צריך למהר.
ארסו מצליח להרחיק ברגע האחרון, הכדור מגיע לאדלשטיין, זה יהיה כדור חוץ של אשקלון, שזה אומר לנצח בלי להרשים בצורה יוצאת דופן. זה מה שעשו עד עכשיו מרבית קבוצות ליגת העל, אתה יודע, אולי מכבי תל אביב עשתה זו בקלות יותר גדולה יחד. לא לפחד כלל, שער הקהל של אשקלון, שם מול חמישה, אשקלון צריכה למהר עם ברוך דגו, שולח את הכדור לאדלשטיין, לא ראינו ממנו הרבה, עכשיו הוא מגביע, האם רביבו מגיע אל הכדור? כמעט. אבל תראה את האלוה היה במקום, כי בכל אופן. כן, שלומי אזולאי בינתיים לא תופס את המקום. לא רואים אותו בדקות האלה, ואני לא הייתי מוציא את ממן, הייתי מוציא אולי את קריאף, כי גם קריאף משחק לא טוב היום. אדלשטיין לא מצליח להגיע לכדור הגבוה, הרגל שלו הגיע השוויון, האם מהרגל שלו יגיע גם שער הניצחון? לא כך, ביתר מרחיקה, עד עוד אדלשטיין, בן חמו, דגו, דנין עושה את התנועה על הקו, הוא מקבל ביציע שככה עומד בחלק הלא מקורה רטוב עד לשד עצמותיו, אז פשוט זורק לו מגבת שהתנגב, אומר לי את רואה, זה הבן שלי, תראי איך הוא גדל. פשוט רוקד על המגרש, עכשיו הוא מנסה לשלוח את אדלשטיין ולא לא מדייק, אבל אדלשטיין נאבק ומצליח להשיג את הכדור, דגו מחזיר את זה לאדלשטיין. פאול. דניפה של בן שענן, אין שם אף אחד בצהוב שחור שהשתלט על הריבאונד, עדיפה לא מן הגדולות של בן שענן. משחק טוב. אבל משחק טוב מאוד שלו, אין ספק, אבל אתה יודע, אתה שי רביבו משתלט יפה על הכדור, זהו גורמזנו. בן חמו. אדלשטיין מביא בכדור ביד, אבל חכמון מעניק את היתרון לביתר. ובישול, עכשיו גורמזנו ינסה לשלוח את אדלשטיין על המהירות מול דסה. אדלשטיין מבצע את העבירה. מחלוף, אדלשטיין, שלושה מול חמישה, הכדור הולך לרביבו, גורמזנו במרכז, הכדור... תראה, מניעים את הכדור, באמת. כן, 11 בלילה אחרי יום עבודה. אתה יודע מה השעה? קלייפים, רוצים להיות במיטה כבר. 11 ורבע. ורבו את הכוחות שלהם. אבל אף אחד. מכבי חיפה התקשתה מאוד אתמול, הייתה רעה מול רמת השרון. הייתה יכולה להיות הפתעה. נכון. דגו. רוצה לשלוח את רביבו. שם עבירה, אומר חכמון, יצרים מוציא את הכדור בצורה נקייה, בן חמו משתחרר מהלחץ, מעביר את הכדור לאדלשטיין. האם ביתר חוזרת כאן ל-3-3? לא כך. אני לא מאמין. מישהו מסתכל על השעון, מישהו מרגיש שעכשיו 11, כמעט 11 וחצי בלילה? אני מתאמן עם הנעליים של אחיו הקטן. יובה רצה להוציא בהתחלה את ליאור אסולין, אבל הוא מעדיף בדקות האחרונות להשאיר שחקנים יותר מנוסים, ובעיקר את ליאור אסולין ש...